בעצם הקונספט שלי זה רפואת עור אינטגרטיבית, שאני חושב שהטיפול המשולב הוא טיפול מיידי בתסמינים החריפים, וטיפול שורש לטווח ארוך. קצת תמונה נחמדה של לחיצת היד בין ניקסון למאו, שנפגשו, ובעצם מראה קצת את השילוב בין המזרח ומערב. שיטת הארנב והצב היא שיטה שבה אנחנו חושבים על טיפול רפואי מקביל. זאת אומרת, במקביל אנחנו מפעילים את הארנב, שהוא בעצם מקביל למה שאנחנו קוראים רפואה קונבנציונלית, שנותנת מענה לזמן הקצר, ובשיטת הצב אנחנו עובדים לאורך זמן, כדי אנחנו רוצים ליצור איזושהי פעילות שהיא שונה לאורך זמן, והיא בעצם עושה איזשהו משהו אנחנו חושבים שהוא יהיה קצת יציב יותר לאורך זמן. לסיכום, רפואה אלטרנטיבית, רפואה שמשתמשת בחומרים עדינים, בעלי השפעה מתונה בדרך כלל לטווח הקצר. היתרון, יש פחות חשיפה לתופעות לוואי ולטווח הארוך, ויש פחות תלות במשחות של סטרואידים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים, וכולנו רוצים פה, להגיע למצב שיהיה פחות שימוש בסטרואידים, אז יש פה איזושהי הזדמנות למשהו שלאורך זמן ייתן לנו איזה מענה. החיסרון, היעילות איטית יותר, ולא מסוגלת להתמודד מול מצבים אקוטיים של התלקחות חריפה או מצבי זיהום, ובאמת לצורך זה אנחנו צריכים לדעת שצריך לשלב. ובגישה האינטגרטיבית יש רפואה אלטרנטיבית מקום בטיפול לטווח ארוך ובטיפול המניעתי, ואנחנו יכולים לחסוך ולהפחית שימוש בסטרואידים ותרופות אחרות לאורך זמן. אני אוהב תמיד להשתמש בסוף ההרצאות שלי בציטטה של דנג שאופינג. דנג שאופינג היה המנהיג של סין אחרי מאו, והוא בעצם היה עליו ביקורת שבעצם הוא מכניס סממנים קפיטליסטיים לסין. ואז הוא הופיע בוועידה, שזה היה ב-1980, שסין הייתה עוד מאוד קומוניסטית, והוא אמר, לא משנה אם החתול שחור או לבן, כל עוד הוא תופס את העכברים, הוא חתול טוב. ובעצם זה מייצג בשבילי גם את הגישה שאנחנו אומרים, אנחנו לא צריכים לחשוב על זה במושגים של אחד מול השני. יש פה שני חתולים, כל החתול צריך לתפוס את העכברים, ובסופו של דבר, מה שחשוב לנו שיתפסו את העכברים, ולפחות לגבי סין, זה עבד כמו שאנחנו רואים, הגישה הזאת. אני חושב שגם לגבי הגישה של רפואה אינטגרטיבית, זה גם כן יכול לעבוד לאורך זמן.